אז למעשה לפני כמה שעות מסתיים מאותו דיון הקראת כתב האישום בפני הרכב של שלושה שופטים כאן בבית הדין המחוזי בתל אביב. בכתב האישום הזה למעשה נשפך עוד קצת אור על מה שקורה שם בזירה באותן הדקות, למעשה באותן שעות שעוברות מהרגע שמתחילה סיגליה נאיצקוביץ' לרצוח קודם כל את הכלב שלה ולאחר מכן את הילד שלה בחדר האמבטיה. פרטים לא פשוטים בכלל מופיעים בתוך המסמך הזה, אז לא ניכנס יותר מדי לפרטים גרפיים, אבל הוא בהחלט מתאר את אותה ברוטליות, את אותה אגרסיביות שאפיינה את הרצח הזה וגם אפיינה את מציאת הגופה הזאת. צריך להגיד, עכשיו למעשה יתחיל במלוא ההליך השיפוטי שבמסגרתו גם תוגש חוות דעת שיכול להיות שתקבע שהאם גם לא תהיה קשירה לעמוד לדין. גם היום כשהיא נכנסת לאולם, אפשר לראות עכשיו על המסך, היא טוענת גם בפני הכתבים וגם בפני השופט שלמעשה המשפחה שלה נכתבה על ידי חייזרים שהדם של הילד שלה לא נשפך בחינם, זאת אומרת אפשר שלא להתבלבל ולראות שיש כאן אישה מעורערת. עכשיו למעשה יצטרכו לקבוע במסגרת ההליך השיפוטי גם את האשמה עצמה, אבל גם עד כמה היא עצמה הייתה נוכחת בתוך האירוע הזה ועד כמה היא הייתה במודעות למה שעשתה. צריך להזכיר, במשטרה אומרים שההודעה שנגבתה ממנה נגבתה כשהיא מדברת בקוהרנטיות, כשהיא במודעות מלאה למעשים שלה. אולם מנגד בכלל הסנגור שלה טען שעשו לה איזשהו תרגיל חקירה שגרם לה לצאת מאותו מתקן רפואי ולבקש לחזור למעשה למתקן המעצר, ושגם בתוך ההודעה שהיא נתנה היא דיברה על כל מיני חייזרים ולטעות דברים שלא בדיוק מייצרים גרסה שהיא הולמת. חשודה שנמצאת בקו השפיות בסוף הפגרה של בתי המשפט למעשה יתחיל ההליך השיפוטי שגם בו כמובן נהיה ונעדכן.